יש פה מישהו שרוצה לפני גוג ומגוג לשבור את האייפון. הוא לא רוצה לראות את זה בשידור ישיר. שלום כבוד הרב. כן, אני אספר איזה משהו קטן ככה לפני. כן, בבקשה. יום הכיפורים האחרון התפללנו בבית כנסת, בית מדרש קהילות פז בבני ברק. ואני החלטתי החלטה, שם לי גם הרבה מחשבות. גם כשעליתי לברכת הכהנים, היה לי הרבה מחשבות שם לארון הקודש, כל מיני דברים. וחלק מהעניין הזה גם, כשהרב דיבר כל פעם על העניין שאנשים משתנים, החזרה בתשובה זה כל הזמן שינוי, כל פעם לעשות עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו. והחלטתי פשוט לרסק את זה, לשבור את זה, ואני כבר כמה ימים בלי זה, אני עם טלפון אחר, 286, ולא חסר לי שום דבר, לא חסר לי לא הוואטסאפ, לא חסר לי כלום, לא יודע, פשוט לא חסר לי. שלמתי עם זה, הכנסתי לזה ככה... יותר פנוי! יותר פנוי, באמת. פשוט כיף, כיף לא נורמלי. עכשיו, היה הרצאה לא מזמן ש... אני לא יודע אם אפשר לצלם את זה. הביאו פטיש, חלש. אז זהו, אני הבאתי לכם פטיש. חזק. חזק מאוד, זה ישבור הרבה דברים בעזרת השם. נראה אם אתה מסוגל, נראה. אז בעזרת השם. הרב, מה אני צריך להגיד שאני שובר את זה? וביערת הרע מקרבך. וביערת הרע מקרבך. נראה אם אתה יכול. לא יכול. חלש, חלש, חלש. חשבת זה פתיח. זה יצר הרע, חביבי. קדיש, בבקשה וציציות.